שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום נסרוג יחד את מחזיק המפתחות תות המתוק הזה. נצטרך מסרגה מספר 3, חוטים מתאימים אדום וירוק, מחזיק מפתחות כמובן, קצת מילוי ומחט כדי להסתיר את החוטים שנשארים. נתחיל עם טבעת קסם, לתוכה נסרוג 4 פאפים. פאף נסרג כך, לוקחים חוט על המסרגה, נכנסים לטבעת ומושכים חוט, שוב לוקחים חוט, נכנסים ומושכים חוט, שוב לוקחים חוט ומושכים, ופעם רביעית. עכשיו ניקח חוט ונעביר דרך כל הלולאות ועין שרשרת. עכשיו מוסיפים עוד שתי עיני שרשרת לרווח והפף הבא. שוב מעלים חוט על המסרגה ומושכים חוט מהטבעת 4 פעמים. שתי עיני שרשרת, הפף השלישי, ושתי עיני שרשרת, והפף הרביעי. שתי עיני שרשרת, יש לנו 4 פאפים. נסגור את טבעת הקסם ונסגור את העיגול בעין שטוחה לרווח. לרווח הראשון זה שהשארנו עם שתי עיני שרשרת, עין שטוחה. נעלה עין שרשרת אחת, והשורה הזאת אנחנו נסרוג 2 פאפים לכל רווח בלי שתי עיני שרשרת באמצע. פאף הראשון, נסגור אותו עם עין אחת, ושוב עוד פאף אחד לאותו רווח. ברווח הבא שוב 2 פאפים ו2 פאפים בכל רווח לכל השורה. סיימנו. נסגור בעין שטוחה לרווח הראשון בין 2 הפאפים. עין שרשרת. ברווח הראשון נסרוג 2 פאפים. ראשון, בלי רווח של עיני שרשרת. ברווח הבא נסרוג פף אחד. אנחנו נסרוג לאורך השורה הזאת ברווח אחד 2 פפים, ברווח הבא 1. נמשיך עד לסוף השורה.
ונסגור שוב בעין שטוחה לרווח בין שני הפאפים הראשונים. לפה. עין שרשרת, בשורה הזאת נסרוג פאף אחד בכל רווח. פאף אחד בכל רווח, סך הכל יהיו לנו 12 פאפים בשורה הזאת. נמשיך את השורה, ניפגש בסוף, ושוב נסרוג, נסגור את השורה בעין שטוחה לרווח הראשון. בשורה הזאת אנחנו נסרוג צמצומים. נתחיל את הפף ברווח הראשון בלי לסגור אותו. 4 פעמים בלי לסגור. נעבור לרווח השני ושוב נעלה ונמשוך 4 פעמים. עכשיו נעלה חוט ונמשוך דרך כל הלולאות. ושוב, לרווח הבא, נעלה חוט ונמשוך חוט 4 פעמים, בלי לסגור את הפף, ונעבור לרווח הבא, שוב 4 פעמים, ונמשוך חוט דרך כל הלולאות. תמשיכו כך עוד 4 פעמים וניפגש בסוף השורה. נסגור שוב בעין שטוחה לרווח הראשון. כן, הרווח הראשון אחרי הצמצום הראשון. ועכשיו אנחנו נמלא קצת את התות. נמלא במילוי. עם האצבע, אפשר גם להשתמש עם המסרגה שיהיה יותר קל. אולי עוד קצת. כן, עוד קצת. מעולה. עכשיו נסרוג מעל כל צמצום חצי עמוד. זה אומר סך הכל 6 חצאי עמוד. ונסגור בעין שטוחה לחצי עמוד הראשון. נמשוך את החוט ונגזור אותו. סיימנו את התות. כן, ועם מחט נסתיר את החוט האדום בתוך התות ונגזור אותו. כמו שאתם רואים, אני אעשה קודם, כן, ככה נחזק אותו, נעשה קשר
ונסתיר אותו. פשוט נוציא מהצד השני ולגזור. עכשיו נתחיל את העלה שמעל. נתחיל בחוט ירוק, נעלה 5 עיני שרשרת, 4, 5, ונסגור בעין שטוחה לעין הראשונה שסרגנו לעיגול. לתוך העיגול נסרוג 12 חצאי עמוד. את השורה הזאת נסגור בעין שטוחה. נוודא שיש לנו 12 ונסגור לחצי עמוד הראשון בעין שטוחה. עכשיו נתחיל כאן 3 עיני שרשרת. נעבור לעין הבאה ונסרוג חצי פף. ניכנס לתוך העין, נמשוך חוט, שוב נעלה חוט, ניכנס לאותה עין, נמשוך חוט, נעבור לעין הבאה, נמשוך עוד לולאה, נעלה חוט, נמשוך לולאה, ונעביר דרך כל הלולאות. עכשיו 3 עיני שרשרת, וחצי עמוד לעין הראשונה מהשלוש האלו. לעין התחתונה, פה ממש. חצי עמוד, ושוב 3 עיני שרשרת, 2, 3, ועין שטוחה לעין הבאה. שוב 3 עיני שרשרת, נחזור על העלה הזה. לעין הבאה נכניס ונמשוך לולאה, ושוב פעם נעבור לעין הבאה, נמשוך לולאה, ושוב פעם. יש לנו עכשיו פף שלם, נעביר דרך כל הלולאות. 3 עיני שרשרת וחצי עמוד לעין הראשונה התחתונה, 3 עיני שרשרת ועין שטוחה לעין הבאה. נמשיך כך עד לסוף השורה, יהיו לנו עוד 2 עלים. סיימנו. ל3 עיני שרשרת ונסגור בעין שטוחה. שם נחתוך את החוט, נשאיר קצת. נחתוך ונסגור את זה. עכשיו נחזור לתות שלנו עם החוט הירוק. נעלה עין שרשרת אחת וניכנס עם העין הזאת למעלה לחלק העליון של התות, ממש כן באמצע פה, נמשוך כאן חוט, חצי עמוד ו14 עיני שרשרת. אנחנו יוצרים לנו עכשיו מתלה. 14 ונסגור בעין שטוחה גם מקום שנמצא קרוב, גם ליד, מעל,
נסגור בעין שטוחה ונחתוך את החוט. אני אעשה פה קשר של שני החוטים, אנחנו לא צריכים אותם. ועוד פעם, כדי לסגור חזק, אנחנו בעצם נשאיר אותם ואחר כך נתפור את העלה אליהם. את החוטים פה אני לוקחת את החוט החיצוני עכשיו עם מחט, אני אקרב אותו לחוט האמצעי שנשאר לי, כן, דרך הסריגה, פשוט יקרב אותו כדי שנוכל לקשור ולחתוך את שניהם יחד. עכשיו אני אעשה איזה שני קשרים. ונחתוך אותם. גם את השני. עכשיו ניקח את המסרגה עם העלה העליון. נכניס את המתלה, כן, דרך החור. נכניס את המתלה לתוך. ועם שני החוטים הירוקים עם מחט, אני פשוט אחבר בתפירה את העלה כותרת למעלה, לתות, ואז אסתיר את החוטים. נראה לי שהשארתי חוט קצת קצר מדי, אבל נראה נסתדר. אפשר גם להדביק את זה, אם תרצו, במקום לתפור. כן, קצר מדי, קצת בורח לי, לא נורא. ואני אעשה איזה קשר קטן. לא כל כך הולך, לא נורא. אז בחרתי לי מחט קצת יותר קטנה וחדה. הקשר ונגזור. ועם החוט השני נחבר את שני העלים הבאים. אני אסתיר. עם החוט השני תחברו את שני העלים הבאים, וגם אני אעשה את זה. זהו, כל מה שנשאר זה לחבר את ה... כן. מעולה. תודה שהייתם איתי. תודה רבה שהייתם איתי, ונתראה בסרטונים הבאים.